השחקנים הצעירים מול זה שחניך כחלק מהתפקיד שלו כעוזר מאמן, וזה קשר מיוחד שאלונה... אני מכיר את הכדור הזה, סליחה, איזו טעות, חתואל הולך אל השער! מה תגידו על זה? הפועל באר שבע 2, הפועל חיפה 0, שער אדיר של רותם חתואל, השלישי שלו בליגה, הוא מזהה לרגע את הטעות הזאת, ודאץ' עדין ואלגנטי, הוא פשוט שולח את הכדור. שניים משלושה כדורים שהיא שלך הערב אל המסגרת של ברקוש. הנה נתיחה למרכז, איזה גול! רועי גאה מצמד ושר נהדר! ומכבי נתניה סופגת שער חוץ ראשון אחרי 330 דקות. זה גול אדיר של רועי גאה, והגיע הזמן לראות את רועי גאה פה בשער, בשער ראשון שלו. קופצים הכנסת כדור, שזה לא רע, שחוביץ את האופס 1-0! מכבי נתניה מקבלת בפעם הראשונה את אבובקר דומביה, איפה הגנה של הפועל קריית שמונה, איפה התאום, מה שרצתה מכבי נתניה היא השיגה, היא פתחה פה. הכדור עובר שעה והגדה יכול להשיג את השוויון! מוצא את זה! 2-2, דקה 81! הפועל חיפה חוזרת מבור עמוק עמוק עמוק! הוא מצליחה! תראה את הכדור הזה של ברסקי, איזה טעות של רצון, הגדה יותר מהיר, מכין את הגוף, יש לו המון זמן, נותן מכה חזקה בכדור ללמיטה אינשוב. שרי... הכדור חוזר לשרי, טעות שם של מקבו, שרי יכול להפקיע, וזה בדיוק מה שהוא עושה! 2-0 למכבי חיפה! איזה גול נהדר של צ'רון שרי, ושוב הדבר הזה קורה באדיבות ביתר ירושלים! כן, מגן אחד תרם בחצי הראשון, ומגן אחד תורם בחצי הזה, מקבו רוצה לצאת למתפרצת, אבל כדור מתבלבל לו בין הרגליים, ושרי מטיילת בתוך הרעה.